דמות השנאה והמתחים בחברה הישראלית, אני לא יודעת, צריך לדבר על זה. איתנו דוקטור גלעד וינר, מנהל הקונגרס הישראלי, שלום. שלום. מה זה הקונגרס הישראלי? הקונגרס הישראלי זה מיזם משותף לאוניברסיטת בר אילן ולקרן מנומדין, בראשות איש העסקים חיים טייב, שבעצם מה שאנחנו עושים זה לנסות ליישב את הסכסוכים בחברה הישראלית באמצעות הצעה של ידע וכלים שיעזרו לבנות הסכמות בסוגיות במחלוקת. עכשיו, אם בודקים את המחקר הזה ברשתות החברתיות, אני בטוחה שהקו הוא אדום, בוהק בוהק, אבל אם אתה מסתכל פה ברחוב או פה בערוץ 20, אז נראה לי שאנחנו לא בטוח נמצאים באותו מקום. נכון, אני חושב שמה שבעיקר אנחנו רואים זה שלצד תחושה מאוד קשה של פילוג ושיסוי, ולפעמים גם רגשות שליליים כלפי האחר שלנו, אנחנו רואים גם רצון מאוד עמוק להתקרבות והתאחדות וחתירה למטרות משותפות. והרגשות האלה שעומדים באיזושהי סתירה, האחד עם השני, הם המורכבות של המציאות הישראלית. אוקיי, אז מה עושים? אני מבינה שאתם עושים עכשיו, מחר, כנס? אז אנחנו... למציאת חיסונים, לא לקורונה. נכון. אז אנחנו פעילים לאורך כל השנה, אנחנו פועלים גם ברמת הידע והצעות מדיניות, אבל גם ברמת שיתוף פעולה עם ארגוני שטח רבים. מחר מתקיים כנס מאוד מאוד חשוב עבורנו, שאנחנו עושים בשותפות עם ארגון גישורים ומוזייקה והתוכנית ליישוב סכסוכים בבר אילן, שאנחנו מכנסים יחד אנשי ונשות מקצוע שעוסקים באמת בגישור ויישוב סכסוכים, ומנסים לחשוב האם יש מזור למגפה הזאת שאנחנו רואים, שהיא לא רק הקורונה, לקורונה מצאנו את החיסון, יש לו סיכוי הצלחה טובים, אנחנו מקווים, אבל אנחנו נשאר עם השיסוי הזה גם אחרי שבתקווה, בעזרת השם. מחזירים את הכתר לעם ישראל כעם מאוחד, עם אלף מגשרים. מה נאחל לכם בהצלחה? אתם רוצים שורה ראשונה מה לעשות? ממני ככה טיפ בחינם? כן. קודם כל תפטרו את הפוליטיקאים, ואז פי, אז אני רוצה להציע שורה ראשונה לפני זה עוד, קודם כל להיכנס לפייסבוק של הקונגרס הישראלי, להירשם לכנס, וזו יהיה צעד ראשון נכון. הרי זה כה פשוט, תודה רבה דוקטור גלעד וינר, מנהל הקונגרס הישראלי. אנחנו למשהו אחר.